נהדרים. 2-2 בנקו מחוץ לקשת, 3-5 בלאט. ועכשיו דיבור טולומיאו חוטף ומוציא עוד מתפרצת של מכבי תל אביב לדרך, מפרגן לאוקובייטיס שרוצה להצטרף לחגיגה ועושה את זה. גם רוקס אוקובייטיס לקפלן ל-3 בחוץ, והמחצית הזאת תסתיים עם עוד זריקה של אוקובייטיס משלושת רבעי מגרש. שם אותה רוקס אוקובייטיס על הבאזר. אחת ב-45 דקות בברצלונה, הוא קולע 12 שעות ב-15 שניות. זה ממש הסיבית השנייה האחרונה. רגע, בוא נראה. כן, בזמן. מכבי תל אביב סוגרת את המחצית הזאת עם 9-14, איזה יופי של צילום מהזווית האחורית. זה רק מהחצי על הבאזר של רבע שלישי. אז זאת השלשה שמכבי תל אביב הבקיעה לפני כן. 10 קליעות רצופות, היא הייתה על 3-8 אלה. ויוקובייטיס עושה 2-1 ב-3 רבעי מגרש, הוא חוזר. כן, אני אגיד לך. בגדול או... יוקובייטיס. איזה סל של רוקס יוקובייטיס בתנועה האופיינית שלו, את היורוליג שלו. לא קלה יותר מ-7.1 נקודות בממוצע לעונה שלמה. עומר מאייר עם החדירה, איזה צעד ראשון יש לו. לא מצליח לסיים, סורקין עם ניסיון נוסף. על הניסיון הנוסף, מנקו ליוקובייטיס, שלושה שלישית, תל אביב השנה הוא עובר את זה? כן, אני אגיד לך, אבל... בגדול או... בגדול גם קבוצות החלק העליון, הפועל תל אביב והפועל ירושלים. אוקיי. בקווי הווינר לא דיברו משהו. זה אבל אתה חושב ש... איזה אתלטיות של יוקובייטיס. בשנה הראשונה הוא עבר סדרת חינוך אצל שרס. שרס לא הספיק לי, אתה יודע, שרס צעק על כולם, אבל עליו בגלל שהוא ליטאי צעק יותר.